שלום לכם, ערב טוב. המשדר המרכזי של חדשות 20 עד השעה 9, הסתיימה ספירת העומר מחר בערב חג השבועות. עוד מעט רעיון עם הרב הראשי לישראל, גם קפיצה להכנות לחג במכינת אלי, אבל קודם אנחנו בענייני חדשות היום, העניינים הפוליטיים בראש דברנו, ברוב של 66 קולות אושר היום בקריאה טרומית החוק הנורווגי, וזה רק חלק מהעניינים הפוליטיים הערב הזה. מתי טוחפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום, מתי שלום, ערב טוב לך, ורוני רימון, ערב טוב גם לך, יועץ אסטרטגי. בוא נתחיל, מתי, דווקא עם מה שהולך ומסתמן כמו משבר בתוך הקואליציה הטריה. קודם כל, נתניהו לא הגיע היום להצבעה. הדבר הזה ככה גרם לכחול לבן לאי נוחות מסוימת. איך יכול להיות? חוק ששנוי במחלוקת, כל כך הרבה ביקורת הייתה על החוק הזה, והנה נתניהו מבריז, כי באמת לא הרבה פחות חשוב החוק הזה מאשר לכחול לבן, שבשבילם החוק הזה הוא קריטי להכניס חברי כנסת שכרגע אין להם, כולם התמונו הרי לשרים. בנוסף לזה, גם השרה מירי רגב שמתראיינת בידיעות אחרונות, והיום פרסם טיזר לדברים שלה, הדבר הזה מעורר את חמת זעמו של בני גנץ. הוא הרי דאג שגם הוא וגם חבריו לא יתקפו את נתניהו ביום שנפתח המשפט וישמרו ככה על אש מאוד מאוד נמוכה. רק נוסיף, מתי, השרה רגב אומרת במסגרת אותו רעיון שבני גנץ לא בשל להיות ראש ממשלה. בדיוק, ואנחנו יודעים להגיד על שיחה שכנראה הייתה זוהמת בין בני גנץ לראש הממשלה. איך אנחנו יודעים שהייתה זוהמת? לא היינו בפנים. בני גנץ יצא בכעס מהפגישה הזאת, וכנראה הוא יצא אפילו לפני הזמן שתוכנן, כלומר הוא עזר בזעם את הפגישה. כן. זה מה שהיה, והלך לחדרו הסמוך, מאוד קרוב אחד לשני, החדרים שלהם מאוד סמוכים אחד לשני לכנסת. לאחר מכן מירי רגב הסבירה שמדובר בעצם בסילוף של ידיעות אחרונות, היא לא אמרה את הדברים בהקשר שבו הם נאמרו, ויכול להיות שהמשבר הזה בסופו של דבר יירגע. אנחנו רואים, זה לא החיכוך הראשון שיש בין החברה האלה ובין הקבוצות האלה, ויהיו עוד חיכוכים. בינתיים לא הגענו לאיזשהו משבר מאוד גדול שיפרק את החבילה, כמובן. כן, רוני, אבל מה שאנחנו כן רואים כאן, זה, יש מי שמגדיר את זה גם חוסר פרופורציה בין ההסתערות של כל חברי הכנסת של כחול לבן בעקבות הדברים האלה של השרה מירי רגב, לעומת השקט היחסי כמעט שבו עברו דבריו של נתניהו בבית המשפט המחוזי רק בתחילת השבוע הזה. כן, אני חושב שהם השתמשו בזה כפיצוי לפי דעתי, משום שבאופן טבעי הם היו באופוזיציה, הם היו עולים על בריקדות וממש תוקפים את נתניהו בזעם רב. אוקיי? הם פשוט גילו פה שם, בעניין של נתניהו, איפוק, ופתאום הם יצאו גם משום שזאת הייתה התקפה ישירה מבחינתם על המנהיג, על ראש הרשימה, ולכן הם יצאו בחמת זעם. אגב, אני קראתי את מה שמירי רגב אמרה בפועל, לפחות מה שמצוטט בעיתון, ואין ספק שהתקשורת, כן. באופן כללי, כל כלי התקשורת, לוקחים כל אמירה ומותחים אותה למקסימום. היא בסך הכל אמרה לבני גנץ יש עכשיו שנה וחצי, קצת ללמוד מהטוב ביותר. אני לא רואה בזה שהוא יגיע יותר בשל לתפקיד שלו. לכן היא גם מצייצת שכדאי להמתין לקרוא את הרעיון המלא, ורק אז לשמור את התגובה. בעניין הזה אני צודק, אבל אני כן רוצה להגיד שאני חושב שמירי רגב באופן כללי צריכה להבין שהיא היום לא נמצאת באותו מצב שנמצאה בו קודם. זאת אומרת, ההתנהלות שלה עד היום הביאה אותה עד הלום. היא עכשיו שרת התחבורה ומועמדת להיות שרת החוץ. עכשיו היא צריכה לפי דעתי לשנות פאזה, וזה לא משנה אם זה היה בטעות או לא בטעות, כי היא מסוגלת גם להגיד כאלה דברים שלא בטעות. והיום היא צריכה להיות הרבה יותר ממלכתית. אתה לא יכול להגיע לחלונות הגבוהים ביותר אם אתה לא ממלכתי, ואתה ממשיך להתנהל אל מול קהל מאוד חשוב ומאוד קובע של מתפקדי הליכוד. אתה צריך היום לשדר ממלכתיות, ואני חושב שהיא צריכה לעבור פאזה. מתי, לפני שעה קלה מתפרסמים הנימוקים של בית המשפט העליון לאותה החלטה בעניין העתירות נגד הקמת הממשלה בידי בנימין נתניהו, וציטוט אחד מתוך דבריו של השופט מני מזוז מעורר סערה גדולה. המציאות שבה נאשם בפלילים בעבירות חמורות מקים ממשלה ועומד בראשה מעוררת קושי ציבורי מוסרי שקשה להפריז בעוצמתו. כן, במילים אחרות, בואו נחליף את העם. אני חושב שהדברים הם כל כך מנותקים, אנחנו רואים גם את התגובות בליכוד, בימין בכלל, לדברים האלה, ובצדק, דברים תלושים מהמציאות. בעצם הוא אומר,
העם בחר באדם לא ראוי ש... והתקיפה הזאת היא לא כלפי נתניהו, כלפי, הביקורת גם אומרת את זה בפורז, זה כלפי הבוחרים, הוא בעצם מותח עליי ועליך ועל כל עם ישראל ביקורת לגבי אופן ההצבעה שלו, לא ראו ששופט כך יתבטא, לא ראו ששופט כך יתנהג, ואם אתה יודע, מדברים בזמן האחרון כל כך הרבה על חוסר האמון, הולך וגובר על בתי המשפט ועל כל המערכת הזאת, אז הנה עוד הוכחה ועוד ראייה לניתוק הזה, לדעות הפוליטיות הכל כך, אתה יודע, כל כך ברורות, כל כך גלויות, לא מוסתרות, של שופטים שאמורים להחליט פה החלטות פוליטיות, החלטות הרות גורל, וגם גורלו של ראש הממשלה בעצמו נמצא עכשיו בידיים של שופטים, עוד דבר שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. רוני רימון, אז לא אחת, לא שתיים, שלוש מערכות בחירות שהציבור חשוף קודם לחשדות, אחר כך לאותו מסמך של היועץ המשפטי, כן. ובסופו של דבר לכתב האישום, יודעים הכל על מה שמיוחס לבנימין נתניהו, בכל זאת בוחרים בו, ואז מגיעה האמירה הזאת של השופט מזוז? האמירה הזאת היא ממש לפי דעתי שערורייתית, אבל אני רוצה לקחת את זה למשהו יותר רחב. אני חושב שהגיע הזמן ששופטים, ולא משנה באיזה ערכה, ישפטו לפי החוק, ולא, ואת ההגיגים הפרטיים שלהם יכתבו למגירה. זאת אומרת, לא סתם... השאלה אם באמת מדובר כאן בהגיגים פרטיים, כמו שאתה מגדיר את זה, אבל איזושהי אמירה נורמטיבית שבה השופט ואומר... עם כל הכבוד, עם כל הכבוד, אני רוצה להגיד לך משהו. אני לא חושב שלמני מזוז יש מה להגיד בענייני נורמטיביות, יותר מאף אחד מהצופים בתוכנית הזאת והמשתתפים בפאנל הזה. שופט עליון במדינת ישראל. סליחה, התפקיד שלו זה לשפוט לפי החוק, להגיד אם משהו הוא חוקי או לא חוקי, נקודה. את ענייני הנורמה... לא בתי המשפט ילמדו אותנו, אלא החוקים והתקשורת וההשקפות הפרטיות של כל אחד. אין לו יתרון אפילו במילימטר על כל אחד מאיתנו. ואני חושב שהגיע הזמן שהם יפסיקו לשורר שירים ויגידו, זה היה חוקי, זה לא היה חוקי. בזה מתחיל ומסתיים תפקידם. הם בעיניי, ונגיד משהו חריף, הם בעיניי טכנאים של החוק. הם צריכים להגיד, המעשה הזה היה במסגרת החוק, או לא היה במסגרת החוק. זה מבחינתי מתחיל ומסיים את תפקידם. כמו שאמר זה השופט סולברג, באותו דיון, הוא מצטרף, קודם כל הוא אומר, המסקנות שלי ושל חבריי, מזוז וחיות, אותן מסקנות, ואז הוא מהיר. משהסכמנו, כל חברי המוטב, על התוצאה דיינו בכך וטוב שכך. אינני רואה יתרון בליטוש הנמקות, בחידוד הבדלים ובהכרזות עתידיות. זה השופט סולברג. זה השופט סולברג, ואני חושב שהוא מסכם את הדברים יפה. כאילו, הוא כמעט חושב כמוני. כיוונת לדעת גדולים, רוני. מתי, נתניהו מתלונן היום במחלקה לחקירות שוטרים על בכירי המשטרה שצוטטו בתחילת השבוע הזה באותו דיווח של נוסבאום בחדשות 12, כאילו הם מאיימים על ראש הממשלה. כן, אני חושב שנתניהו סוף סוף עושה מעשה, כי עד עכשיו שמענו אותו... אומר הרבה דברים בהקשר המשפטי, בהקשר של המשטרה, של בית המשפט, אותו נאום מפורסם שלפני הקראת כתב האישום בבית המשפט המחוזי בירושלים, ואז אמרו, טוב, הוא רק מדבר, הכל התקשורת, שום דבר לא באמת, לא בפועל, הוא לא הגיש בקשה לפתוח למצלמות את הדיון, בקשה רשמית, הוא לא, כל הדברים האלה לא נעשו, אז עכשיו נתניהו עושה, כותב את המכתב הזה למשטרה, מבקש שיחקרו את הדברים האלה, לא יודע להגיד לך, מה יקרה כתוצאה מזה? בדרך כלל מי שחוקר שוטרים... אתה לא יודע להגיד, אני יכול להגיד לך מה יקרה עם זה. אז תכף תגיד לנו, כן. מי שחוקר שוטרים זה מחש, וגם המחש כוחו, אנחנו יודעים מה קרה לכוחו של מחש בימיו של המפכ"ל לשעבר. בכל אופן, זה המכתב, סוף סוף צעד מעשי, הרבה מעבר לזה, אני אתן לרוני להשלים. תראה, לא יקרה עם זה כלום, כמו שהיועץ המשפטי לממשלה לא חקר אף אחת מההדלפות שהיו... והיו עשרות הדלפות מהחקירות של נתניהו, אין שום סיכוי שמישהו יעשה משהו עם התלונה הזאת. אבל אני רוצה להגיד... כן, אבל כאן לא מדובר בהדלפות, רוני. מדובר כאן בציטוט מפי בכירים במשטרה. זה סוג של הדלפות. שאתה יכול לטעות, כן, אבל זה דברים שאנחנו יודעים בתקשורת, שהתקשורת מאוד אוהבת להתפרנס מהם, כשהיא מצטטת איזה שהם גורמים בכירים במקום מסוים. אז השאלה אם באמת יש כאן חציית גבול. תראה, אני רוצה ברשותך להגיד משהו אחר על האסטרטגיה של נתניהו. המהלך הזה הוא חלק ממהלך אסטרטגי. גם הנאום שלו בבית המשפט היה חלק ממהלך אסטרטגי, ואני חושב שזה מהלך שגוי. זאת אומרת, המהלך של להמשיך ולתקוף את מערכת אכיפת החוק היה נכון עד נקודה מסוימת. מעכשיו הוא מצוי בידיהם של שלושה שופטים. שניים מתוך שלושת השופטים האלה הם בוגרי הפרקליטות. ככל שמתקיפים יותר את שלטונות אכיפת החוק והפרקליטות וכדומה, אני חושב שזה מייצר
אנטי לשופטים, שממשיכים בחלקם, לפחות מבחינת השקפת עולמם, להיות חלק מהפרקליטות, וכשתוקפים את מערכת אכיפת החוק, הם באיזשהו מקום בפנים ירצו לתקוף בחזרה, וזה יכול להשפיע על התוצאה של המשפט. לכן אני חושב שהוא צריך לשנות את האסטרטגיה. הייתה טובה עד עכשיו, היא לא טובה מעכשיו. רוני רימון, תודה רבה לך. תודה. מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום, תודה רבה גם לך. זה יום עם הקלות משמעותיות מאוד, בתי המלון, המסעדות, הברים, כל אלה נפתחו, ואנחנו משוחחים עכשיו עם עובד פרל, יועץ תקשורת ומבקר מסעדות. עובד, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. איפה אנחנו תופסים אותך? כבר מנסה לתפוס מקום באיזה מסעדה? נכון, במרכז העיר ירושלים, צריך להזמין מקום מראש, אבל נראה שבאמת יחסית רקע. כן, אז תאר לנו מה אתה רואה שם ברחוב. בכלל נראה שרוב המסעדות באמת עומדים בהנחיות, מטר וחצי בין השולחנות, מודדים חום בכניסה, תפריטים חד פעמים לא ראיתי, אבל גם הציבור לא רץ כל כך למסעדות כל כך מהר, הרבה זמן המסעדות היו סגורות, וגם מדובר על ערב חג, שבדרך כלל זה זמן שדי ממלא את המסעדות בשעה הזאת, עדיין נראה שיחסית רגע. כן. עובד, אני רוצה לשאול אותך, אמרנו, אתה גם מבקר מסעדות, מתוך ההגבלות האלה שאתה רואה שהולכות להתקיים עכשיו במסעדות, כמה זה הולך לפגוע בחוויית האירוח של אותם סועדים? אני שואל, עד כמה המגבלות האלה במסעדות שפעילותן מתחדשת היום, הולכת לפגוע בחוויה של לבוא למסעדה ולאכול, העובדה שאתה נתון לכל כך הרבה הגבלות מעטה? מי שנתון למגבלות לדעתי אלה המסעדנים, שבאמת עשו מכה קשה עד עכשיו, והם אלו שצריכים לרכוש מדחום מפרע אדום בכניסה, ולהדפיס תפריטים חד פעמיים, ולהדפיס את כמות הסועדים במסעדה. אני כסועד, כמבקר, נכנסתי עם אשתי למסעדה לפני כמה דקות, לא הרגשנו שום שינוי מעבר לזה ששוב יחסית ריק ושיש דווקא מרווח יחסית גדול בין השולחנות שאני רואה את זה כדבר חיובי, אין שום מגבלה עליי כסועד. אני מודה לך מאוד, עובד פרל, תודה, תודה רבה לך. תודה. ועכשיו אנחנו איתך, קובי פינקלר, פרשננו לצבא וביטחון. קובי, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. תוכנית החלת הריבונות והקולות שאנחנו שומעים מהצבא, אנחנו מדברים כבר על תחילת חודש יולי כמועד. כן, זו בדיוק הנקודה. הקולות שאנחנו שומעים מהצבא, כיוון שהצבא לא שמע את הקולות הללו. מתברר שהצבא בכלל לא מודע לכל המציאות הזאת שהולך להיות סיפוח או הולכת להיות הכרזה. ולכן בצבא אין בדיוק תוכנית, כיוון שהם לא יודעים. כאשר אתה מדבר עם גורמים בכירים מאוד בצבא, ותבין מאוד בין מילותיי למה אני מתכוון, הם אומרים, אנחנו לא קיבלנו הנחיה כיצד להיערך, למה להיערך, האם מדובר רק על בקעת הירדן, האם מדובר על גב ההר, האם מדובר על הצהרה בלבד שתלך ותתבצע בעוד שנה, שזה יהיה משהו אחר, או שמה זה יהיה מיידית בשני ביולי, כלומר בראשון ביולי תהיה הצהרה, ובשני ביולי כבר תהיה ההתממשות בשטח. קובי, אבל גם בלי מהלכים מעשיים בשטח, כל הדיבור על זה, ואנחנו כבר רואים את התגובות שבאות מהרשות הפלסטינית, מירדן, יכולים להציס את השטח, וגם למצב כזה הצבא אמור להיערך. הצבא נערך, כיוון שכל הסיפור של התאום הביטחוני, גם הוא אמנם נפל עליהם כרם ביום בהיר, אבל בסופו של דבר ההיערכות של הצבא היא ברורה, למור. ברגע שהצבא ראה שאבו מאזן, וזאת תחילתה של כל הפרשייה, אבו מאזן למעשה רצה לכנס את החמאס, את הג'יהאד ואת כל הארגונים האחרים תחת מטריה אחת. החמאס והג'יהאד מיד אמרו לו לא. ואז הוא נאלץ ללכת לאנשים הפשוטים יותר בשטח, התנזים, הפתח וכל מיני גופים כאלו. ואז באותו לילה הוא גם מכריז על ההתבטלות מן התאום הביטחוני עם ישראל. בשטח היום צהל נערך בצורה כזאת שהוא מתאמן. הוא לא הכניס יותר גדודים, כיוון שכל מה שקורה היום ביהודה ושומרון קשור מאוד בקורונה. כל הגדודים הסדירים בצהל, שהיו אמורים להיות בתעסוקה מבצעית 17 חודשים, ועוד 17 חודשים לאחר מכן באימונים, כן. נשארו בהפרש של עוד 3 חודשים. כלומר, גדוד נחשון, למשל, שביקרתי אותו שבוע שעבר בחטיבת עציון, במקום לסיים לפני חודש באפריל, הוא מסיים ב-29 ביוני. מה יגידו לו אז? האם תישאר בראשון ביולי גם כן ביהודה ושומרון?
כי לא רוצים להביא את אנשי המילואים בגלל כל הקורונה. לאמור, הצבא עדיין לא בשל לכל התאריך. טוב, עכשיו אתה מביא לנו תנא לשבועות, מה זה אומר? כן, זה סיפור מאוד מעניין. מסתבר שישנם יחידות טכנולוגיות בצה"ל, זה ראשי תיבות של טכנולוגיה החזקתית, שמתחזקים את כל המערכת. לאמור, היום נכנס, כמו ראינו בצוק איתן, בצוק איתן נכנס אותו... רגע, תנא, ראשי תיבות, טכנולוגיה החזקתית. נכון. כן, זה אוקיי. למדנו דבר חדש. עכשיו זה בדיוק לשבועות, ובדיוק השבוע הם סיימו תרגיל מאוד משמעותי, שכולל גם את הפעילות שהייתה בדיוק בתקופה הזאת, גם לפני שנה, וגם בימים הללו. מה זה אומר? בצורה מעשית, בשבוע שעבר היה מרדף אחר המחבלים שידעו את האבן שגרמה למותו של לוחם צהל בכפר יאבד. כן. אחד הטנקים שם, אחד המקלי הרכב שם נתקע. צריך לחלץ אותו. ברגע שהתחילו לחלץ אותו, מיד שני ג'יפים של פלסטינאים מגיעים, מנסים לבצע פיגוע דריסה. מי עושה את כל הפעולה של החילוץ? מי מתקן? מי מחלץ? מי מעביר אחורנית? זאת בדיוק היחידה הזאת. מסתבר שהיה לה גם אירוע מאוד מעניין גם לפני שנה, כאשר לוחמי היחידה הזאת של הטנא מצפים בחוץ ככוח חילוץ, מגיע כוח של צהל, פועל בתוך הכפר, כפר נעמה, ואז באחת מגיע כוח של המחבלים, מבצע פיגוע דריסה, דורס לוחם צהל, ישראל ליצור, פוצע אותו באורך קשה, ואז הלוחמים הללו היו צריכים להוציא אותו החוצה. בשגרה הם מתקנים את כל הרחפנים, לדוגמה, רחפן זעיר שמרחף מעל שמי יהודה ושומרון, או מעל שמי עזה, נוחת, נופל, לא בידיים הנכונות, מיד הם ממהרים כדי לצאת החוצה, את הטנא הזה מחזירים בחזרה למדינת ישראל. כן, טוב, ונסכם עם עוד עניין שקשור לקורונה, עליה דיברנו קודם לכן, ומערך המודיעין ממשיך לתרום את חלקו למניעת הגל השני. זאת הבנה שהגיעו אליה אמש בצבא. למעשה, אתמול בבוקר צהל מחזיר את השרביט, את המקל שהוא לא קיבל בצורה רשמית, בגלל כל הסיפור בנט נתניהו, למשרד הבריאות. כולל מנכ״ל משרד הבריאות החדש, שנכנס הערב לתפקידו, כבר הוכן לכל התפקיד הזה, קיבל על עצמו, כי הוא מכיר את זה כקצין רפואה ראשי לשעבר. בפועל... חזי לוי רק נאמר, מי שהיה מנכ״ל בית החולים ברזילי. נכון. בפועל... קורה מצב שאנשי המודיעין אומרים, אנחנו באמצע תהליכי פיתוח, מפתחים מכשירי נשימה, מפתחים אמצעים נוספים כדי להילחם בקורונה. מה, תחזירו אותנו החוצה? אנחנו נהיה כפופים עכשיו למשרד הבריאות? הגיעו אמש בשעת לילה מאוחרת להבנה בין ראשי אגף המודיעין בצהל, עם הרמטכ"ל, לבין משרד הבריאות בראשותו של המנכ"ל החדש, כבר היה בתוך סוד העניינים הזה, כדי שאנשי המילואים, אנשי המודיעין ימשיכו ויתפעלו גם את המערכת בעת הזאת. קובי פינקלר, תודה רבה לך. עכשיו אנחנו למכינה בעלי, איתך הלל ביטון רוזן כתבנו, ואתה עם הרב אלי סדן, בבקשה הלל. ערב טוב אמיר, אנחנו נמצאים כאן במכינת בני דוד בעלי עם הרב אלי סדן. הרב אלי סדן, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב וחג שמח לקראת חג שבועות. חג שבועות שמח. בוא ספר לנו קצת, אנחנו עושה רושם לאחר משבר הקורונה, חוזרים לאט לאט לשגרה, אנחנו רואים כאן את הניילוניות מאחוריי, הקפדתם על הנהלים כמו שצריך, ספר לנו קצת איך אנחנו עכשיו חוזרים לשגרה. הבחורים ממש הגיעו הנה בשמחה, ממש כולם חזרו הנה בשמחה אחרי תקופה ארוכה שלא יכלו ללמוד, ולמרות כל המגבלות, כמו שאתה רואה, קפסולה ירוקה, קפסולה צהובה, קפסולה לבנה, עם ההפרדה ביניהם, הלימודים חוזרים כסדרם, ויש שיעורים במסגרת הקפסולות, וגם פה, כמו שאתה רואה, בית המדרש, שיעורים כלליים, ושמחה וססון לקראת חג מתן תורה. אז אפרופו חג מתן תורה, יש איזשהם מחנות מיוחדות לקראת החג הזה, בשונה מחגים רגילים, בשונה מימים רגילים? תראה, כולם יודעים שמה שגרם להופעת התורה בישראל זה מה שמבוטא שם הפסוק ויחן שם ישראל נגד ההר. היו שם מיליוני בני אדם, לא כתוב ויחנו, כתוב ויחן בלשון יחיד, אומרים חז"ל כאיש אחד ובלב אחד. נדמה לי שהתקופה של הקורונה חידדה אצלנו דבר שהיה מאוד מאוד חשוב לחברה הישראלית. אין אדם בודד, אין אדם שהוא אחראי רק לעצמו. אנחנו כולנו קשורים אחד לשני, ואנחנו כולנו עם אחד, וההתנהגות של היחיד היא משפיעה על הכלל, וההתנהגות של כולם משפיעה על כל יחיד,
ואני חושב שזו ההכנה הכי טובה למתן תורה. אז מענייני תורה לענייני דיומה, אנחנו יודעים שיש מחלוקת גם בקרב ראשי ההתיישבות בנוגע לתוכנית הריבונות שאמורה לבוא עלינו לטובה. מה העמדה שלך בנושא הזה? תראי, אני באופן אישי לא אוהב שכל אחד רואה את עצמו כמומחה. בשביל להגיד דברים מדויקים צריך ללמוד את הנושא, פרטי פרטיו ואת כל הסעיפים הקטנים, ואני מודה שלא עשיתי את זה. אני רק אומר דבר אחד. חזרנו לבית שלנו. ארץ ישראל כבר אלפי שנים שייכת לעם היהודי. אנחנו העם היחידי שמשך אלפי שנים מתפללים אליה, ועוד לפני שהאסלאם בכלל נוצר, כבר היה לנו פה מדינה יהודית. לצערנו הדברים הולכים לאט לאט. אז אם הצעד הזה יגרום להמשך ההתבססות שלנו ביהודה ושומרון, אז הוא מבורך. אז לפי מה שאני מבין מהרב, אתה תומך באותה תוכנית. אז אני אמרתי, אם אתה מחפש ממני מה שנקרא משהו למעשה, צריך ללמוד כל הפרטים הקטנים, אני לא עשיתי את זה, אני אוהב לדבר ביושר, לא כל אחד הוא מומחה בכל דבר. אני רק אומר ש-53 שנה חיכינו להכרה בינלאומית בזכויות שלנו על ארץ ישראל. ההכרה הזאת הגיעה, ואלה שאחראים צריכים לחפש כל דרך אפשרית בשביל לנצל אותה ולהתקדם בהתבססות של העם היהודי בארצו. אז הבנו גם שלאחרונה הוצאת חוברת מכה גלים בקרב הציונות הדתית. מהם שני הדברים המרכזיים מבחינתך שהם באים לידי ביטוי בחברה, מה שנקרא בהקשר של רב המאחד על המפריד? תראה, לציונות הדתית יש מסר מאוד מאוד משמעותי וגדול וחשוב מבחינה היסטורית. כמו שאתה יודע, יש בעם ישראל הרבה יהודים שאוהבים את המדינה ומוסרים את הנפש על המדינה, אבל הם לא מאמינים בתורה או על כל פנים לא מקיימים את התורה. יש קבוצת אנשים שהם מאמינים בתורה ומקיימים את התורה, לא כל כך מאמינים במדינת ישראל. הציונות הדתית זה אותה קבוצת אנשים שמבינה שהתורה והמדינה זה שני צדדים של אותה מטבע. עם ישראל קיים 3,332 שנים מאז מתן תורה, מכוח התורה ובזכות התורה, ולפי הבנתנו למדינת ישראל זכות קיומה הוא בא מכוח התורה. וכן להפך, אין לתורה יכולת להופיע בחיים בלי מדינה יהודית של עם ישראל בארצו. התפיסה הזאת שהתורה והמדינה זה שני דברים שהם דבר אחד בעצם, כרגע רק הציונות הדתית מאמינה בזה. ומה שאני כתבתי, שזה שליחות אידיאולוגית, היסטורית, חשובה, ללמוד את זה, ללמד את זה, לדבר על זה. עכשיו, יש בתוך זה כל מיני פרטים שיוצרים מחלוקות בינינו. ואני באתי ואמרתי, רב המאחד על המפריד. זאת אומרת, המחלוקות שיש בינינו, אסור שיפריעו לנו לראות את הדבר הכי חשוב. יש לנו דרך חיים משותפת, יש לנו תפיסת עולם משותפת, ויש לנו שליחות כלפי כל החברה הישראלית, וזה צריך לגרום לנו לפעול ביחד בהקשבה הדדית ובשותפות, כי זה יותר חשוב מכל הפרטים. לסיום, מקודם לכן אנחנו עשינו כאן סיור, וראינו באחד החדרים קיר שלם עם גיבורי ישראל, אנשים מלח הארץ שמתו על קדושת הארץ הזאת, על קידוש השם, ופשוט התרגשנו, הצטמררנו. מעל לשלושה עשורים אתה עומד בראש המוסד החינוכי הזה. יש איזשהו סוד קסם? תראה, הסוד הכי אמיתי הוא שלמקום הזה נמשכים כמו דבורים לדבש, אותם אנשים שהם אידיאליסטים והם רוצים לתרום לעם ישראל והם מאמינים בשליחות הזאת שלנו. אני רוצה לומר, מול אותם אנשים שבאמת דמויות מדהימות כמו רוי קליין ועמנואל מורנו ויוני נתנאל והדר גולדין ורבים אחרים, יש עוד הרבה מאוד, מאות ואולי גם כבר אלפים
שהם מאמינים בדרך הזאת, והם ממשיכים, וברוך השם הם בחיים והם איתנו, אתה יודע, אחרי מאוד קדושים, לפעמים אנחנו מקדים את המבט על אלה שבאמת עשו את הדבר הקשה מכל, הם עשו את הנפש שלהם, והמשפחות שלהם עכשיו כואבות את זה. אבל ברוך השם, יש עוד הרבה דברים, ואני רוצה גם להגיד, לא רק מבוגרי אלי, ברוך השם, הציונות הדתית הבינה שיש לה אחריות על מה שקורה מדינת ישראל, ויותר ויותר אנשים הולכים ופועלים בשביל המדינה. הרב אלי סדן, ראש מכינת בני דוד באלי, שיהיה לך חג שבועות שמח, תודה רבה ששוחחת איתנו. חג שמח לכל בית ישראל, והדבר הכי חשוב, תן לי לסיים את זה, תדע לך, שלוש פעמים ביום יהודי מתפלל, הברכה האחרונה שהוא מתפלל זה, המברך תמו ישראל בשלום. ברכת כהנים, כל יום הכהנים מברכים, הסיום של הברכה, ישם לך שלום. שס המשניות של כל התורה, המשנה האחרונה שלו, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה אלא השלום. אני רוצה לברך את כל עם ישראל, שנחזור לאותו רגע שאפשר יהיה להגיד, ואיחן שם ישראל כאיש אחד ובלב אחד. אמן ואמן. תודה רבה לך, כבוד הרב. אז עד כאן מהישיבת בני דוד באלי, אחר שוחחנו כאן עם ראש הישיבה, הרב אלי סדן. מחזירים חזרה את השידור אליך, אמיר. תודה, הלל ביטון רוזן. אנחנו עושים הפסקה קצרה לפרסומות וממשיכים מיד. כאמור, הערב מסתיימת ספירת העומר, מחר בערב חג שבועות. משרד הבריאות מרחיב את מספר המתפללים המותר בבתי הכנסת ל-70, וכתבנו יאיר אוריאל שוחח היום עם הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו. הנה הרעיון. הרב דוד לאו, הרב הראשי לישראל, שלום. וברכה. בכל שנה אנו רואים בשבועות שיעורי תורה מאוד גדולים, תיקוני ליל שבועות מאוד גדולים. עם עשרות ומאות משתתפים. השנה ליל שבועות עומד לראות מאוד אחרת, מאוד מצומצם. מה יש לרב לומר בעניין הזה? הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו כנראה אחרת. כנראה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו בשנה הזאת את התורת חיים, את המעמד הר סיני, שהעולם כולו ציפור לא צייצה ופרה לא געתה, והעולם כולו היה בזעזוע אדיר, לקחת את כל זה הביתה, ופתאום לעשות קבלת תורה ומעמד הר סיני בבית. אז יכול להיות שדווקא לפעמים אנחנו כל כך זוכרים את מעמד הר סיני בחוץ, ושוכחים את מעמד הר סיני בבית. אז ייתכן שדווקא השנה הזאת תהיה הזדמנות טובה לשחזר את זה ולחזור פעם נוספת, ודווקא לקיים את מעמד הר סיני כל אחד ואחד בביתו. את לימוד התורה, את אווירת התורה, את העובדה שמצד אחד אני מאושר, חיי עולם נטע בתוכנו, ומצד שני, אני גם יודע שחיי עולם זה לחלוק אותם מבני המשפחה. ואז אני נמצא איתם ביחד, ושיננתם לבניך, במקום להקשיב לשיעור, עכשיו אני אהיה זה שאומר לילדים. מה הרב אומר לגבי, הרבה אנשים רצו ללכת לבית כנסת בכל זאת, אולי בצורה שטיפה יכולה לחרוג מהנהלים? לא, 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 לא לחץ מהנהלים. אז נכון, הייתי שמח אם היו מאפשרים לנו 100 אנשים, ואני יודע שישנם גם שליחי ציבור שמשתדלים בנושא הזה. היו לי שיחות בנושא הזה במאמץ גדול, הרב אריה דרעי, שר הפנים, ויולי אדלשטיין, שר הבריאות, ראש המל"ל, מאיר בן שבת, מבינים ומודעים ומשתדלים ורוצים. אז קודם כל כבר התאפשר לנו 70 אנשים, כאשר המקום הוא חלל סגור. אם המקום הוא פתוח יותר, אם זה מתפללים קבועים, אז גם אפשר להיות בבית הכנסת כיסא כן, כיסא לא, כיסא כן, כיסא לא. כשאנחנו עוטים עלינו את המסכה שנמצאת כאן איתי כל הזמן צמודה, אנחנו עוטים את המסכה ומקפידים עליה בבית הכנסת, וכשניגשים לספר התורה, לגשת עם שמירה, עם זהירות, אני מחזיק את ספר התורה, אז אני כרגע עם ידיים חשופות, לא להיות בידיים חשופות, או להקפיד על חיטוי כל הזמן. אם נקפיד על ההוראות ועל ההנחיות ונעשה אותן כיאות, אין סיבה שלא נראה את המשך שמירת הקדוש ברוך הוא על ארץ הקודש
ורואים שמדינת ישראל, עם כל הכאב שעברנו, אבל עוברת את זה בצורה טובה בהרבה ממדינות אחרות בעולם. מה עשית? בחג השבועות אנחנו עוסקים הרבה בגיור, סביב רות. נושא של האחרונה במדינת ישראל יודע הרבה תהפוכות. מה יש לרב לומר לקראת החג על נושא הגיור? אני יכול להגיד דבר אחד משמעותי. אם אני מוריד הצידה את אלו שמחפשים רווחים פוליטיים או רווחים כלכליים, ואני מביט אך ורק אל מנהל הגיור, שיש לי את הזכות לעמוד ולהיות שהוא באחריותי, הרב משה ולר, ראש מערך הגיור, עם צוות של קרוב ל-30 דיינים, יראי השם, אנשי חיל, אגב, רובם קצינים במילואים, זאת אומרת, הם מכירים את ההוויה הישראלית לא פחות מאחרים שמתיימרים כביכול שהם יודעים להוביל את זה בצורה הנכונה. עם מבט נכון, לדעת לשמר את העם היהודי מאידך ולחבר תושבי מדינת ישראל המבקשים לחבר אותם אל העם היהודי. וליצור את החיבור הגדול הזה שהגענו לכאן לישראל, כי אנחנו לא חושבים שיש הפרדה בין יהדות לישראליות. אחד הם. הגענו דווקא לישראל, לא לאוגנדה, לא לשום מקום אחר. מערך הגיור עם דיינים מסורים, עם אולפנים שמלמדים ומתאמצים ועושים הכל למען אנשים, אכן הגיע הזמן לומר את האמת. אנשים עושים זאת ביראת שמיים, במסירות רבה, ונותנים מענה, ואזרחי ישראל, שלא יפחידו אתכם, שלא יבהילו אתכם. הדברים נעשים כדת, כדין ובמאור פנים. לסיום הרב, קצת אולי כמה מילים על מצב התורה היום בעם ישראל, במדינת ישראל, וברכה לחג. אתה יודע, אני לא יכול שלא להתרגש מהעובדה שהנה הזום באמצעי התקשורת לימדו אותנו שהציבור צמא וקמה לתורה, ליהדות, אבל אני באמת מבקש תמיד מאנשים לפני חג השבועות, אני רואה רשימות שיעורים בבתי כנסת, וגם השנה יהיו פחות רוב עם, אבל עדיין יהיו רבים ברוך השם. תחפשו שיעור במקום שבו בעקבות השיעור תרצו לקבל את התורה. תחפשו שיעור, נכון שלפעמים הכותרות והנושאים אולי מפתים, זה יכול להיות מידע אינטלקטואלי להזדמנויות אחרות. בלילה הזה צריך לחפש שיעור שבעקבותיו ארצה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, להתקרב ולשמוע. ויהי רצון שנזכה כולנו, אכן, לחוש את חיי התורה בארץ התורה, שעם ישראל הוא עם ששמח לקיים את תורתו ולעשות מצוות הבורא, אשרינו שזכינו כאן בדורנו בארץ הקודש. אמן. תודה רבה, הרב אליהו, הרב הראשי לישראל. ועכשיו אנחנו חוזרים לענייני החדשות ואומרים שלום לאורי ברקוביץ', שכתב טכנולוגיה של גלובס. אורי, שלום. שלום, שלום. למה טראמפ מאיים לסגור רשתות חברתיות? הוא חושב שהן מתחילות להגדיל אותו. חושב שמתחילות, שוב אורי, התקשינו לשמוע אותך? להגביל אותו. להגביל אותו. בוא נלך טיפה אחורה. טראמפ, בגלל מגפת הקורונה, מודע מכל מיני אמצעים שבהם השתמשו להצבעה לנוכח העובדה שאי אפשר לעמוד בתורים ולהתכנס באופן רגיל. ולכן כמה מהמדינות שוקלות אמצעי הצבעה אחרים. בין היתר יש, לכל מדינה יש את השיטה שלה. ואחת השיטות היא שיטת המעטפות. מה שטראמפ חושש ושאם יתחיל לעשות שימוש בשיטת המעטפות כדי שאנשים יוכלו להצביע מרחוק בגלל הקורונה, העובדה שהמעטפות יצטרכו לבצע איזושהי דרך מאוד ארוכה מהשלב שבו הן מודפסות ויוצאות עד לבוחרים ועד שהן חוזרות, הן יהיו נתונות להונאה. ולכן הוא כתב ציוד, שדרך אגב קשה מאוד לתרגם את דרך, אבל אני רוצה לתרגם אותו בכל זאת, הוא אומר, כן. הוא אומר, אין מצב, אפס מצב, שההצבעה באמצעות הדואר תהיה משהו אחר מאשר הונאה. תיבות דואר ייפרצו, מעטפות יזויפו ואפילו יודפסו ויחתמו במעשה הונאה.
ואז הוא ממשיך ואומר, מושל קליפורניה שולח מעטפות לאזרחים בכל מקום. זה לא הפעם הראשונה שהוא עושה את זה. שבוע שעבר הוא גם היה מודע שהדבר הזה נעשה במדינת מישיגן. עכשיו בואו נלך קצת אחורה לכל התקופה שבה בכלל התחיל על כל הנושא של פייק ניוז. רגע, אז זורי, בוא נתקדם, כי בעקבות הדברים האלה, בעקבות הציוץ הזה של טראמפ, מחליטה טוויטר לסמן את הציוץ הזה כמה, כפייק ניוז, כדבר שקר? בעקבות כל הדיון בנושא של מה זה פייק ניוז שהתחיל ב-2016, חברות הסושיאל מדיה של המדיה החברתית ובראשן פייסבוק, מה שהם החליטו, נמצאו בכל מיני יוזמות שאפשרו לעשות בדיקת עובדות, לסמן תוכן מסוים, באופן כזה שאולי שנוי במחלוקת, אחרי שגופים שיש להם, שהוסמכו על ידי פייסבוק, בדקו אותם, ואז מי שרוצה יכול לראות את התוכן, אבל הוא מקבל גם איזשהו לינק למקום שאומר לו, כי זה יכול מה האמת. כן. מה שקרה עכשיו זה טוויטר סימנה את לראשונה, ציוצים של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, בתור כאלה, וזה פשוט ימתיח אותו. ומה שהוא אמר, זה שעכשיו הוא יפעל נגדם. עכשיו, זה לא פתאום קצת משום מקום. שבוע שעבר הוא כבר האשים את טוויטר, פייסבוק וגוגל ואינסטגרם שהן נשלטות על ידי השמאל הרדיקלי. זאת אומרת, יש פה איזשהו מאבק בין ענקיות הטכנולוגיה והסושיאל מדיה, זה לא התחיל איתה, זה התחיל עוד קודם עם אמזון, של כל הזמן באיזשהו מאבק עתנים עם טראמפ על חופש הביטוי, וזה מאבק מאוד מעניין, כי מצד אחד טראמפ הוא הראשון לנצל את הפלטפורמה הזאת לטובתו, ומצד שני, הוא נלחם באופן שבו הן נלחמות בו. כן. אורי, אני רוצה לשאול אותך לסיום בקצרה, יש באמת בידיו של הנשיא טראמפ איזה שהם סמכויות שהוא יכול להשתמש בהם במקרה הזה, להגביל פעילות של רשתות חברתיות, או שזה בגדר איום, וזה טוב ליחסי ציבור, וזה טוב לציוצים שלו, אבל שום דבר מעבר לזה? זה מה שמקסים בטעם, הוא מתנהל בדרך אחת במשטור ההצהרתי, וכשזה מגיע לידי מעשה הוא הרבה יותר רציונלי, אין כמעט דרך בנראה שהוא יוכל לעשות את זה בצורה אפקטיבית, בלי שזה יהפוך להיות קרקס גדול, ושיהיו אין פור הגשות של בקשות לבית המשפט למנוע את זה, וזה רק יתחיל בבלגן משפטי שלם. זה לא שיש לו איזו יכולת להוציא צו נשיאותי, הוא יכול לעשות את זה, אבל התגובה... תגובת הנגד תהיה מאוד מאוד חזקה, אם יהיה לעשות דבר כזה. אורי ברקוביץ', כתב טכנולוגיה, גלובס, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה לך. נעשה עוד הפסקה לפרסומות ונמשיך מיד. אתמול בחדשות 20 הביא כאן יורם כהן תיעוד מהזנחה מקוממת, השחתה של בית הכנסת העתיק שבמבנה המפואר של בית החולים שערי צדק ברחוב יפו בירושלים. אלה התמונות מהכתבה שהביא אתמול יורם, זה הבניין ששימש עד לא מזמן את הנהלת רשות השידור. במקום הזה כאמור יש גם בית כנסת עתיק שהמקום הזה נעזב, ולפני כמה חודשים החלו שם לפגוע במרכיבים בתוך הבניין הזה, ובהם גם אותו בית כנסת. אולי נוכל עוד מעט לראות את התמונות, בין היתר נפגש שם גם ארון הקודש. הנה תזכורת מהכתבה. צהריים טובים לכם. אני פה נמצא בשערי צדק הישן, והומלסים נכנסים לפה כל יום ועושים פה נזקים. לזכר חברנו לעבודה, אפילו את זה הם שברו והרסו. כנסת הקדוש נבנה בשנת 1900. תראו, תסתכלו איזה ביזיון. אבי מזרחי מתקשה להקל. לא מאמין שהמדינה מפקירה אתר היסטורי שעבד בו כאב בית הבית עד לפני כשנה. לפני יומיים העלה את הפוסט הזה, ומאז הוא נאבק להפסיק את הביזיון. אני מגיע לפה פעם בשבוע, אני מחובר מאוד למקום הזה. זה הבית הכנסת פה הזה, אני פה... ואתה נכנס חופשי, הדלת פתוחה? כשהיו פה שומרים, הייתי נכנס לפה, כמובן ברשות, נכנס לפה, לפעמים קורא קצת, קורא פרק תהילים, והולך הביתה. ועכשיו שאין פה אף אחד, אז אני נכנס לבא בודק ומסתכל, ואני רואה שהמקום פרוץ. כמעט כל יום המקום פרוץ. לאחר שגילה מה עשו כאן בפעם הראשונה, הוא שב למקום והבין שההשחתה אינה פוסקת. אני שוב במבנה בשערי צדק. אתמול דיברתי איתכם. הנה
שהיום הלילה עוד הפעם פרצו. תראו, פרצו את ארון הקודש. לאט לאט אנחנו רואים שכל יום הנזקים גודלים. הם שוברים קירות, הם שוברים זכוכיות, מנורות. כן, אז זה התיעוד מהמהדורה, הכתבה שהביא כאן אתמול יורם כהן, ובעקבות הכתבה הזאת היום הוצבה שמירה במקום, והחלו, הנה אנחנו רואים את המאבטחים בכניסה לבניין הזה, כאמור הוצבה שם שמירה, מנהל הדיור הממשלתי שאמון על החזקת המבנים הללו ששימשו בעבר משרדי ממשלה, הציב שם היום שמירה, ובמקום החלו עבודות לשיקום הנזק וההזנחה שנגמרה שם, וזה המקום שבו עמד אותו לוח זיכרון שנופץ, ונקווה שהפגיעה במקום הזה תיפסק עם הצבת השמירה שם, והנזק שנגרם למקום יתוקן. זה מבנה לשימור, נזכיר, מבנה מאוד עתיק, בית כנסת עתיק. אלה התמונות משערי צדק. עכשיו אנחנו עם עורכת הדין תמר גמליאל, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. יושבת ראש הוועדה לזכויות קשישים בלשכת עורכי הדין. עורכת הדין גמליאל, את מספרת לנו על פרויקט שכנים למען שכנים. פרויקט שנולד עם הקורונה, והמטרה כרגע היא להמשיך אותו גם בשגרה, לא רק בשגרת הקורונה. הפרויקט נולד מתוך הבנה למצוקה של הקשישים בתקופה הזו. האמת שלא רק בתקופה הזאת, תמיד אנחנו שומעים על עוד ועוד אנשים שנפטרים בביתם ולא מתגלים במשך תקופה ארוכה עד שעולה כבר ריח של ריקבון מתוך הדירות ורק אז מזעיקים בדרך כלל את משטרה ואנשי זקה שמגיעים לזירות ונתקלים במחזות מחרידים. אנשים שאיש לא דורש בשלומם למעשה במשך שבועות, וכאשר מגיעים הרגעים הקשים הללו, הם פשוט מתים בלי שאף אחד יודע מזה. פשוט מתים בסבלם. אחד המקרים המזעזעים שנתקלנו בו, וסוכר גם כאן, היה של אותה אישה שנפטרה בבית, ובמשך למעלה משבוע ביתה מוגבלת בשכלה, ישבה ליד הגופה, ניסתה לתת לה אוכל, ניסתה לדבר איתה, ורק אחרי למעלה משבוע מצאו את אותה אישה. כן. אלה מקרים שלצערנו קורים כל הזמן. אנחנו רואים שבתקופת הקורונה הם פשוט מזנקים בצורה מאוד מאוד תלולה למעלה. ואפילו יותר מתקופת הקורונה, אנשי זקה שמבצעים עבודת קודש גם בעניין הזה כמובן, דיברו על זינוק מאוד משמעותי, אם אני זוכר ממש תרום תקופת הקורונה במספר אותם קשישים עריריים שנמצאים מתים בבתיהם זמן רב אחרי מותם. אנשי זקה עושים עבודה מדהימה גם בהעלאת הנושא הזה למודעות לאורך כל השנה. הם אלה שגם מגיעים לזירות האלה ונתקלים במחזות מאוד מחרידים, ומנסים להציף את זה בקרב הציבור. בשנת 2019 היו למעלה מ-130 מקרים כאלה. נכון לעכשיו אנחנו מדברים על 59 מקרים מתחילת השנה, יותר מ-20 רק בשבועיים האחרונים. הקורונה כנראה מגבירה את זה, כי המון אנשים מסתגרים בבית וחוששים לצאת החוצה. כשהתחלתי עם המיזם של שכנים למען שכנים, הוא התחיל כאיזשהו משהו אצלנו בבניין, ואז שאלתי את עצמי, אוקיי, מה שאני עושה למען השכנים שלי, כל אחד יכול לעשות. יש המון עמותות, יש המון ארגונים שעושים עבודה מדהימה, אבל אותם ארגונים צריכים פרטים של אותם קשישים כדי לדעת להגיע אליהם ולחבר בין המתנדבים לבין הקשישים. עכשיו, מה יותר פשוט מזה שאתה או כל אחד אחר פשוט יפקח עיניים, יראה מי השכנים שגרים בבניין שלו, ידפוק על הדלת, ישאל לשלומם, יציע להם לקנות קניות בסופר, להביא להם תרופות. אנחנו נמצאים עכשיו בפתחו של הקיץ, עברנו שבוע שרבי מטורף. מה עם אותם אנשים שאין להם מזגן? מה עם אותם אנשים שאין להם מים קרים? כן. לא צריך יותר מדי, כל מה שצריך פשוט זה לפנות לאותם אנשים. ניסחנו אגב מודעה, התחילה בעברית, תרגמנו אותה לשש שפות נוספות. ראש לשכת עורכי הדין פרס גם חסות על הפרויקט הזה, והמטרה היא להפיץ אותה לכמה שיותר רשויות מקומיות, כמה שיותר אנשים פרטיים, שידפיסו את המודעה הזו, יתלו אותה בחדר המדרגות בבניין, ישימו אותה מתחת לדלת של השכן, ופשוט יגלו אחריות חברתית לשכנים שלהם, לא כי הם חייבים, פשוט כי הם רוצים לעזור לשכנים שלהם. כן, פשוט דפיקה בדלת, טלפון, לשאול בשלומם של אותם אנשים, ונקווה שהמיזם הזה יצליח. אני מודה לך מאוד. תודה רבה, עורכת הדין תמר גמליאל.
אנחנו יוצאים לעוד הפסקת פרסומות וממשיכים מיד. עוד מעט על חג השבועות וארכיאולוגיה, קשר בין השניים, אבל קודם אנחנו חוזרים עליך, הלל ביטון רוזן, אתה בישיבה בעלי הערב הזה, הלל. כן, אמיר, אז אנחנו נמצאים כעת בישיבה הגבוהה בעלי, ואיתנו נמצא אחד התלמידים, ירדן לייטנר. ירדן, ערב טוב, מה שלומך? ברוך השם, ערב טוב, הלל. בוא, ספר לנו קצת, אנחנו חשים פה באווירה השמחה, איך ההכנות ככה לקראת חג השבועות? תראה, מאז שחזרנו, השמחה יוצאת דופן. כל כך התרגשנו לראות חזרת החבר'ה, להיות ביחד, לתת חיבוקים, כאילו בצורה הכי גברית שיש כמובן. אבל ממש, להיות בתוך ה... למרות שהקפסול זה עדיין קצת מוזר. אבל עכשיו אנחנו, אחרי שהיינו כמה שבועות בלימודים, פנינו מועדות לקראת חג השבועות, אנחנו מצפים ללילה משוגע, ארוך, מלא לימודים, מלא תורה. ממש כיף חיים. אנחנו רוצים... להישאר ערכו הלילה, להיות עם הרבנים, ולאז לקראת הבוקר, שכולם ככה עייפים ונחים, לאכול כמה עוגות גבינה, שממש חג שבועות מרומם. אז רבנים, אנחנו דיברנו עכשיו עם הרב של הישיבה, הרב אלי סדן, הוא ככה עדיין מתחבט בנוגע לעמדתו, בנוגע לתוכנית ריבונות, שאמורה לבוא עלינו בקרוב. מה העמדה שלך, מה העמדה פה של רוב התלמידים? הרב מאמין, והרב מאמין לנו בשיעורים, שיש לנו לנסות... לפעול לקידום החלת הריבונות וקידום תוכנית החלוקה, קידום תוכנית טראמפ. אנחנו מנסים באמת לדגול כקידום. עדיין בשלב הזה אנחנו עדיין מנסים ללמוד על כמה החשיבות של ישראל השלמה ולנסות לתפוס כמה שיותר שטחים. אנחנו מאמינים שיכול להיות כאן הזדמנות שבא פעם באלפי שנים. מאז הקמת מדינה לא היה כזה דבר. מה למשל, מה אתם מתכוונים לעשות בתור תלמידים, בתור כאלה שהולכים לשאת בזכות עוד זמן קצר בשירות צהלי, שזושהי תוכנית חינוכית שחשבתם לפעול למען המטרה הזאת? בטח, אנחנו מאמינים בלפעול עם המדינה, זו זכות להיות בצבא שחלמנו עליו 2,000 שנה מאז צבא דוד המלך. זו זכות עצומה, אנחנו כל חייל פה, כל מי שמתגייס רואה כאן את השליחות העצומה הזאת ואת החשיבות, לשרת בשביל המדינה, לתבוך במדינה, להיות ביחד עם החברים שלנו, עם אחינו, בצבא. אנחנו ממש מתרגשים לזה. ירדן לייטנר, תודה רבה ששוחחת איתנו, שיהיה לך חג שמח והרבה הרבה בהצלחה. הלל, חג נפלא. אז אמיר, אנחנו ככה מחזירים אליך את השידור ותוהים, מה נותנים פה לחבר'ה בתוך האוכל, איזה ויטמינים, ילדים מאוד מאוד מיוחדים, אליט הנוער הישראלי. עד כאן מאלי, אמיר. תודה רבה. המשך ערב נעים. תודה רבה, הלל. צער גנור, ארכיאולוג, רשות העתיקות, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. טוב, הוזכר כאן דוד המלך בדבריו של התלמיד מאלי, ובחג השבועות אנחנו מציינים את יום הולדתו ופטירתו של דוד המלך. כן, ואם קוראים את הסוף של מגילת רות, אז רואים שהיא מסתיימת בהולדתו של דוד. זאת אומרת שהחג הזה בהחלט קשור לדוד המלך. איך שלא מסובבים את התמונה. אז בוא נחבר את דוד המלך לממצאים שלכם. תן לנו את הקשר בין הארכיאולוגיה לבין שבועות. אז ראשית, דוד המלך הוא מייסד השושלת. הוא חי לפני 3,000 שנים, וכשאנחנו מגיעים אל הארכיאולוגיה, אנחנו מחפשים את עיר דוד, מה קורה בירושלים. אבל בירושלים יש לנו איזושהי בעיה קלה, שכל השכבות שישוב, הן יושבות אחת על השנייה מסודרות. ויש הרבה מאוד שכבות. וקשה מאוד לדייק את השכבה של דוד. ולכן, פרופסור יוסף גרפינקל מאוניברסיטה העברית, ואני, משנת 2007, בעצם תרים אחרי דוד, ועד עתה הצלחנו למצוא אותו בשני אתרים, האחד בחורבת קייפה, שאנחנו מזהים עם שעריים המקראית, והשני בחורבת אל ראי, שמזוהה עם צקלג המפורסמת, שאנחנו ממש בימים אלו מתכננים עוד עונות חפירה ארכיאולוגית כדי לחדש את הממצא. רגע, אבל אני רוצה להתעכב איתך לרגע ולשאול אותך איך אתה יודע לשים את האצבע על פריט מסוים או על פרט מסוים ולומר, זה מעיד על כך שאנחנו מדברים על תקופתו של דוד. זו שאלה נהדרת. הרי בסופו של דבר הארכיאולוגיה היא מדע. וכאשר אנחנו לוקחים ממצאים אורגניים, שהם למשל חרצנים של זיתים, או סוגים של קטניות מסוימות,
ואנחנו מעבירים אותם בבדיקה שנקראת פחמן 14, אנחנו מקבלים רמת דיוק של 20-30 שנים, לאיזה תקופה, על איזו תקופה אנחנו מדברים. עד כדי כך, רמת דיוק של 20-30, שזה לא הרבה כשאנחנו מדברים במונחים של ארכיאולוגיה. ביחס ל-3,000, נכון? כן. ואז, כאשר אנחנו מגיעים אל האתרים שציינתי, אנחנו מקבלים רמת דיוק של 1,000 לפני הספירה פלוס מינוס. ו-1,000 לפני הספירה פלוס מינוס, זה אך ורק ימיו של דוד המלך. זאת אומרת שמה שאנחנו חופרים, הוא מהימים של דוד המלך. אם אתה צריך ככה לבחור את הפרט שבעיניך מסמל במיוחד את התקופה הזאת. ראה, דוד המלך יש לו ממלכה. בממלכה יש לו ערים. ולמשל בחורבת קייפה יש שערים וחומות ומבנה מגורים, שאפילו בתוכם אנחנו מזהים היררכיה בין המעמדות. זאת אומרת, יש בתים של 4 חדרים ויש בתים של 16 חדרים. כך שבערך שום דבר לא השתנה מימינו. אבל אנחנו אספנו יותר ממיליון חפצים משני האתרים האלו ביחד, וכשאני מסתכל ובוחר, נאמר, את הדברים המעניינים ביותר, אז יש לנו מודל מקדש מאבן, שהוא ממש, אם קוראים את תיאור בית המקדש של שלמה, אז רואים את זה מול העיניים. זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה, בחורבת קייפה מצאנו את הכתובת הקדומה ביותר בעולם בעברית. כתובה בעברית לפני 3,000 שנים. מדהים. זה דבר מדהים. אבל אם אנחנו מסתכלים רגע על דברים פשוטים יותר, אולי ככה לקראת חג הקציר, כאשר אנחנו מסתכלים על החברה הזו, זו חברה חקלאית. זו חברה שאגרה בקנקני הגירה, שמן ויין ותבועה וקטניות, כי בסופו של דבר הם היו צריכים להתקיים. ואולי אירוע אחד מעניין מאוד, שחשפנו דווקא בערי, במה שאנחנו מזהים עם צקלג. במרתף של הבית עמדו בחורבן אדיר, שבתוכו חפרנו שתי קערות, ובתוך שתי הקערות סיר בישול, כאילו או לא כאילו, אותה בעלת הבית השאירה אותו שם, והוא חיכה לנו 3,000 שנים, כדי שנסתכל, ואם רוצים לדמות את זה, שכל אחד יפתח את ארון המטבח שלו, ויסתכל כיצד הוא מאחסן את הדברים, זה ממש היום כמו פעם. מדהים. שר גנור, ארכיאולוג, רשות העתיקות, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה לכם. זהו, אנחנו סיימנו אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל, נהיה כאן שוב ביום ראשון, נאחל לכם חג שמח, שבת שלום, ולפני סיום אנחנו מביאים כאן את תחקיר מיוחד של ערוץ 20 שחושף חדירה של הרשות הפלסטינית לתוך שטחי C, הנמצאים בשליטה ביטחונית ואזרחית של ישראל, בין שיטות הפעולה של הפלסטינים, גם פרויקט הסבת מערות למגורים, זה קורה בדרום הר חברון, והנה התחקיר של ראש הדסק לענייני ערבים, ברוך ידיד.